מעניין, היינו מעריב שיער טיילר, לא יודע מי זה יער טיילר, בכל זאת אומר שתשעה באב הוא יום השואה. מה זה שבע באב שהוא היום, כן? הוא יום השואה אמיתי. כאן הוא הביא חורבן המקדש שהיו מגזרות רבות לאוכל שבת ובשבע, שנשחרו מאז מארצות הצלב, גירושים, פוגרומים, השואה, תשעה באב זה יום השואה אמיתי. ידוע שמלחמת העולם הראשונה פסלת תשעה באב, הרכבת הראשונה לטרבלינקה, תאי הגזים הייתה בתשעה באב, הכל ברור ברור. בכל זאת, כן, הוא אומר, אולי נשמע אירוני, אבל תשעה באב הוא היום של הבעל יהודי קבל להיות שייך לעם שזכה, לא רק לשמוע את מורשתו, והדת לדמות, או תקסים מפוצצים, אלא באמת לחוב את העבר. בכל זאת, מעניין, כן, מה שהוא אומר, ו... גם סיפור ידוע שבגין שאל רב, הוא ביקש למעשה שיקבע את השואה מיום מיוחד, אמר לא צריך, בגלל שהשור של כל השואות, האסונות של ישראל, זה בעצם תשעה באב. כן, דבר מעניין הוא מצא, ומה שראינו בדילוגים זה בדיוק מופיע ב... אפשר להגיד ממש פגישה הכי טובה ותשעה באב מינימלי, אם כן ממש מופיע פה יום השואה, והכל מופיע דרך כלל בספר אחד במדבר, זה מאוד מעניין, ודילוג מאוד קטן של תת באב, מה תת באב הוא יום השיעי, יום השואה, כן, יום של השמד כמו שכתוב פה, כן, יום שיש חרון הפשה מאוד כמובן, ויום של ביחס השם... בעם הקרה הבא מאוד, לא יומן. בדיוק מה שקרה, כמובן כוח השטן, כשעוברים עבירות, השטן מתחזק. מעניין גם קבעו את העם מופיע פה, והיטלר מופיע פה, עם עטיות הצורר בתוכו, כן, התורגית לו. כן, הסמאי, זה כמובן ידוע, השר בשמיים של המלאק, גם סמאי לגמרתי הרחמן ידוע. וזה הכוח השטן של המלאקי, כן, המלאקי הגרמני ידוע. כשהרב זוננפלד אמר, לא רצה לבוא לכבד את הקיסר של גרמניה, ואמר שגרמניה המלאק, אמרו שגם לוינה אמר זה במחות, מאוד מעניין. טבלה משמעותית ביותר, פגישה הכי טובה, מספר אחד רק יום השואה, שהיום של השמד, הוא בעצם תיאת באב, כן, לצערנו, יום שחרון הפשם היה מאוד, יום של השמדה השמד, ומה שהשם יקרה מכה הבא, והכל כמובן, לצערנו, בגלל עבירות, כפירה, נות, יש הרבה אזורים כידוע, מה היה המקור, לצערנו, לשואה נוראה. וכן, הכל בתורה, ומילא גם, כששומרים את התורה, מקיימים את המצוות, אשר ציווה השם, אז זוכים כמובן, וברכה, למשיח, אבל הכל לעשות כאשר ציווה השם, כי זהו האמת. זאת היא בעצם התשובה לשואה, האמונה וקיום תורה ומצוות.